טוב ומבורך. דף פ"ב, עמוד א', 10 תקנות שתיקן עזרא הסופר. זה ראשית ימי בית שני. 10 תקנות. אחת מהן, דנין בשני ובחמישי, שבתי הדין היו פותחים את שעריהם לא כל יום. באמת אני לא מבין למה היהודים היו צריכים כל כך הרבה דיינים. על מה רבו? תסתכלו בבקשה בימי יציאת מצרים. לא מדבר עם עזרא הסופר. אני לא מבין. 360,000 יהודים. כמה דיינים היו? 76,000, אני חושב משהו כזה. דיינים, שרי מאות, שרי 50, שרי עשרות, ישבו בתי דין במדבר 40 שנה. לדון את העם. על מה לדון? לא היו מגרשים, לא היו דירות, לא היו בתים, לא היו עסקים. אוכלים פה מן מהבוקר, מים מן הבאר, ענן הזה, אין דירות, אין שכר דירה, אין קבלנים, אין עם מי לריב, אין על מה לריב. אז מה היה צריך 76,000 דיינים? על מה הם דנו? עד להיום, אני לא יודע תשובה לשאלה הזאת. באמת? מה? יהודים. יהודים, זה לא תשובה, זה נשמע אנטישמי מה שאתה אומר. מה, היהודים צריכים להרוג אחד את השני? למרות את השערות אחד לשני. גם פה אני לא מבין כל כך. היו דנים בשני וחמישי, בימי עזרא ונחמיה. כמה עלו לארץ בימי עזרא? 36,800. כל היישוב ביהודה, אחרי הצהרת כורש, שעלו לארץ מבבל, היה כמו שכונה אחת בתל אביב. 36,000. גמרא בבבא מציעא אמר, למדנו את זה, באילו מציאות מופיע מספר מדויק. ושם היו יושבים דיינים, לפחות פעמיים בשבוע, שני וחמישי. מעניין מאוד. בסך הכל כמה דיינים? כמה תושבים? בית שני. זה לא בית ראשון, היו 30 בימי משה ואהרון. לא מבין. דנים בשני וחמישי, למה שני וחמישי? לשכיחי, אז אנשים מצויים דעתו למקרא בספרא. שהם, מעניין מאוד, זו הייתה הסיבה למה דווקא ימי שני וחמישי. שהיו בימים האלה מתאספים, יותר אנשים היו יותר מי שידון. טוב. ושיהיו בשני מחפשים בחמישי בשבת מפני כבוד שבת. זה כל אחד מבין. היו מחפשים את הבגדים בימי חמישי כדי שיבוא לשבת נקי, מצוחצח, מגוהץ, בגד יפה. ושיהיו אוכלים שום, על זה דיברנו בשבוע שעבר, בערב שבת, משום עונה. זה היה מגביר את מינו של הגבר, של הבעל, וזה היה מקיים בליל שבת, היה יכול לקיים עונה לאשתו, תכתיב אשר פריו ייתן בעיתו. על זה אמר רב יהודה וייתם הרב נחמן, וייתם הרב כהנא, וייתם הרבי יוחנן. המשמש מיתתו, זה מדובר מערב שבת לערב שבת, עליו נאמר אשר פריו ייתן בעיתו. זה היה הזמן של פריה, שהיה הבעל מפרה את אשתו, שתביא ילדים לעולם. תנו רבנן, אם כבר הזכרנו את השום. 5 דברים נאמרו בשום. הוא משביע, הוא משכין. משכין פירושו לא מה שאנחנו מבינים. רש"י אומר, מחמם את הגוף. משכין. מעניין, מחמם. הוא מצהיל פנים. הוא מרבה הזרע, זה אמרנו כבר. והורג קינים שבבני מעיים. זה טוב מאוד.
ויש אומרים, מכניס אהבה ומוציא את הקנאה. קנאה ושנאה זה בזה. זה המעלות של שום. עד פה דיברנו. ממשיכות התקנות של עזרא הסופר, והן, ושתהא אישה מכבסת ועופה. למה עופה? כדי שתהא פת מצויה לעניים. על זה דיברנו בשבוע שעבר בליל שבת. הגמרא בשלהי מסכת תענית, דף כ"ד, ששם מדובר על הערך הגדול הזה של הפת המצויה לעניים. מי מספק את הפת? האישה. ולכן הפלא הוא, חז"ל התפלאו, למה הקדוש ברוך הוא עונה ליצחק ולא לרבקה? ולמה בכלל לרבקה מגיע? משום שהיא מספקת פת לעניים. אבל פי כן מופיע קודם כל יצחק לפני רבקה, למרות שהיא מספקת את הפת לעניים, אבל הוא הבן של אברהם אבינו, שעמד בניסיון של העקדה. אז לכן הקדוש ברוך הוא אומר קודם, אברהם ויצחק. יצחק קודם לרבקה. למרות שהיא בעלת הזכות הגדולה שמספקת פת לעניים. ומה איתו אם הוא לא עושה צדקה? כן, אבל הוא נותן כסף. ובכסף הוא הולך לקנות חיטים. ואת החיטים הוא צריך לטחון. ואחרי שיש לו קמח הוא צריך לאפות. ואחרי שהוא אפה יש לו מה לאכול. בינתיים הוא יכול למות ברעב 10 פעמים. והיא נותנת ישר אוכל, פת לעניים. לכן הקדוש ברוך הוא נענה גם לרבקה, משום הזכות היתרה שלה לתת לעניים לא כסף, שזה דבר מצווה גדולה, אבל זה לא כמו פת. זה מוכן ישר לאכילה, מציל אותו מחרפת רעב. ושתהא אישה חוגרת בסינר משום צניעותה. מה שקוראים פה סינר זה כמו מכנסיים קצרים. מכנסיים. מתחת לסמלה שלה, לבגד הנשי הגדול, יש סינר, זה מכנס קצר, שגם ברוח וגם בכל סיבה, בעליות, בירידות, היא שומרת על הצניעות שלה בזכות הסינר הזה. זו הייתה תקנה של עזרא הסופר, שלכל אישה יש סינר, להבטיח את צניעותה של האישה מתחת לבגד הרחב. ושתהא אישה חופפת וטובלת. שואלת הגמרא, שתחפוף את השיער. זו תקנה של עזרא? דאורייתא הוא. זה שצריכה חפיפה, שלא תהיה לה חציצה בשיער. כל פעם שאישה הולכת למקווה, היא דואגת לחפיפה של הראש, כדי שלא תהיה דבוקה של השערות זו בזו, ואז הטבילה לא עוזרת. התורה אומרת, תניא, ורחץ את בשרו במים. שימו לב, המילה את בכל מקום מיותרת. היה מספיק לכתוב ורחץ בשרו במים. מה זה את? שלא יהיה דבר חוצץ בין בשרו למים. את בשרו, הכוונה לא רק הגוף, אלא את הטפל לשערו. מה זה הטפל לבשרו? הבשר צריך להיות שרוי במים, מקווה. אבל מה זה הטפל לבשרו? מייני הוא? שיער. השיער טפל לגוף, לבשר. וצריך גם אותו לשרות במים, לנקות. אמרי דאורייתא לעיוני מן התורה זה, הציווי הוא לבדוק בין השיער אם אין דילמה מקטר, שמה נקשרו שערות זו בזו. אם הרבה פעמים לא מתרחצים, לא חופפים את השיער מדי יום ביומו או אחת יומיים,
בינתיים נוצרים חיבורים, קיטור איזה קשרים בין קבוצת שיער אחת לשנייה. ואז אפילו הטבילה חד פעמית לא מטהרת את כל המקומות שבשיער שיש בו חיבורים שנוצרו מהקשר ביניהם. אינמי מאוס מידי משום חציצה. בגלל החציצה שקיימת לפעמים, אז קורה, מהו זה לכלוך? השיער מלוכלך, ולכן היה צריך ורחץ את בשרו במים. את הבשר צריך לרחוץ במקווה, במים, ואת בשרו, ומה שצמוד לבשרו. מה צמוד? השיער. השיער, בגלל הקציצות, החציצה, מתחברים קבוצות שיער זו לזו. ועתה באו עזרא הסופר ותיקן חפיפה. הוא עשה את התקנה שגם גברים יצטרכו חפיפה של השיער, כדי למנוע קבוצות של שיער שהמים לא מגיעים אליהם. עוד דבר שתיקן עזרא, שיהיו רוכלים מחזרים בעיירות משום תכשיטי נשים, כדי שלא יתגנו על בעליהם. הסברתי את זה בשבוע שעבר. עזרא הסופר תיקן לאפשר לרוכלים שעוברים מעיירה לעיירה, מכפר לכפר, לעמוד בתחרות עם הסוחרים המקומיים. הסוחרים בכל מקום ומקום מנעו מהרוכלים להגיע למכור את מרכולתם, כי ראו בזה תחרות, קונקורנציה. אנחנו הסוחרים פה, זו המכולת שלי, ואני פה מוכר בגדים, וכל הצרכים של התושבים, אני פה בעיר, אני פה בעיירה. פתאום מגיעים רוכלים. אבל הרוכלים היו מומחים למכור תמרוקי נשים. לא היה בכל עיירה חנות לתמרוקים, חנות ליופי. זה צריך באיזה עיר יותר גדולה שתצדיק את קיומם של הרוכלים. בעיירות, בכפרים, לחם אני מבין, חלב, מוכרים גם בעיירות הקטנות. טוביה חולב יכול ללכת מעיירה לעיירה למכור את החלב שהוא חולב. גבינה, אבל תמרוקי נשים, צריך בשביל זה עיר למכור חנות לתמרוקים. הוא עשה תקנה שהרוכלים יוכלו להגיע לכל עיירה, לכל כפר, לא למנוע שהסוחרים המקומיים לא ימנעו בעד הרוכלים. רוכל זה רגלי, לא תלך רכיל בעמך. רכיל זה הכף והגימל מתחלפות. שהולכים ממקום למקום, הרוגלים, וגם מכאן הביטוי מרגלים, עוברים ממקום למקום, מעבירים סחורה. סודות מדינה לפעמים מעבירים, ממקום למקום, כך אומרים, כך חושדים בהם לפחות. בקיצור, הרוכלים האלה היו רוצים למכור את התמרוקי נשים, וכל זה היה מטרה כמובן, לא הפרנסה רק שלהם, שלא יתגנו על בעליהם, שאנשים תמצאנה חן בעיני הבעלים שלהם, שלא יתגנו על בעליהם. הוא ימצא עם אותה אישה בכפר 60-70 שנה, היא נמאסת עליו. ברגע שהיא מתאפרת, היא צובעת קצת את השיער, לפעמים קצת לחי לפנים, לזה, וכל זה הרוכלים היו מספקים. אבל כשהרוכלים יוכלו להגיע לכל מקום, צריך הסכמה בשתיקה של הסוחרים המקומיים. עזרא הסופר דאג גם לזה, שיתנו לרוכלים לעבור ממקום למקום. ותקנה האחרונה שלו, תיקן טבילה לבעלי קריין. אדם שנפלטה ממנו שכבת זרע, זה נקרא בעל קרי. קרי, קרה, לא במכוון, לפעמים בלי שליטה שלו, הוא פלט שכבת זרע. במקרה כזה, צריך היה לטבול במקווה טהרה,
כדי לטהר את גופו מאותה פליטת זרע שהייתה. שואלת הגמרא, זה תקנה שתיקן עזרא הסופר? טבילה לבעלי קריין? שואלת הגמרא, דאורייתא הוא. כן, טבילה לבעלי קריין. דאורייתא הוא. זה מן התורה שהוא חייב טבילה. תכתיב בתורה כתוב, ואיש כי תצא ממנו שכבת זרע, ורחץ את בשרו במים. אז מה הוסיף עזרא הסופר? עונה הגמרא דבר מעניין. מדאורייתא כל הטבילה לבעלי קרי הייתה רק למי שרוצה לאכול תרומה, או לאכול מבשר הקודשים, כהנים, או בשר הקודשים של אלה שהקריבו שלמים, ואכלו מבשר הקודשים. כדי לאכול בשר מהקדש, או להיות כהן שאוכל תרומה, היית צריך להיות טהור. אם ראית שכבת זרע מגופך, לך למקווה קודם. אז מדאורייתא תקנו את העניין רק לתרומה וקודשים, או תרומה לכהנים, או קודשים למי שאוכל מן הקודשים. באו עזרא הסופר, ותיקן אפילו לדברי תורה. אתה בא להגיד דברי תורה? אתה בא בבוקר ואומר, אילו דברים שאין להם שיעור. ולפני זה אתה אומר, ברכת כהנים, כולנו אומרים כל בוקר. כדי לומר דבר תורה, זה ברכת כהנים. ואילו דברים שאין להם שיעור. ואילו דברים שאתה בוחר פרוטים, אומרים את זה, מה כן קיימת לעולם הבא, זה משניות וברייתות, בזרעים. זה דברי תורה, אנחנו אומרים כל בוקר דבר תורה, בלי לשים לב, זאת עוד לפני שבאים פה לשיעור ביום רביעי. עוסקים בדברי תורה. כדי להיות ראויים, אז גם בעלי קריין היו טובלים, במקרה זאת תקנה שהוסיף עזרא הסופר. הלאה. בואו עוד כמה דקות. יש לי עוד כמה דקות. 10 דברים נאמרו בירושלים. למדנו כבר כל מיני 10 דברים. עכשיו יש דבר שקבעו בירושלים, לא מדאורייתא, לא מדרבנן, לא עזרא הסופר. קבעו תקנות של חכמים. מה הם קבעו? בירושלים דווקא. הפירוט אולי יהיה בשיעור הבא. אין הבית חלוט בה. ירושלים אין הבית חלוט בה. יש עניין של בתי ערי חומה. בתים שיש להם חומה עוד בימות יהושע בן נון. תראו את רש"י שורה שנייה. מבית אין הבית חלוט בה. כדין בתי ערי חומה, שהיו הבתים חלוטים, כלומר, לצמיתות שייכים למוכר. הייתה לו נחלה. חילקו את הארץ ל12 שבטים. אבל באמצע השנים מישהו ירד מנכסיו. וכדי לחיות, מכר קרקע. מכר מהשבט שלו לשבט אחר. המכירה הזאת הייתה רק ל50 שנה. גבול. כאשר הגיעה שנת השמיטה, ושבתם איש אל אחוזתו, כמו שהעבדים הכנענים, העבדים הנרצעים, איש אל משפחתו תשובו. אז ביובל היו מחזירים גם אלה שנאלצו למכור את הקרקעות שלהם בגלל לחץ כלכלי, כשהגיע היובל מקבלים את הכל בחזרה. כלומר, זה לא היה לצמיתות. דין בתי ערי חומה אומר רש"י, אלא גאולה תהיה אם לא ירצה לגאול, ואם יגיע יובל, יוצא הכל ביובל. כך בתי ערי החצרים, ככה יקבע. בירושלים, אם מכרת בית או קרקע, לצמיתות. זה לא חוזר ביובל.
הקרקעות בירושלים לא היו עוברות מיד ליד בהלוך וחזור. אין הלוך וחזור. בית בירושלים זה לתמיד. תראו הלאה. הגמרא עוד תדבר על זה בשיעור הבא. אין הבית חלוט בה. גם כן אותו הדבר. אין הבית חלוט בה. ואינה מביאה עגלה ערופה. כתוב, יש איזה פסוק מדבר על עריך. אבל ירושלים לא נתחלקה לשבטים. היא לא שייכת לזה או לאחר. היא שייכת לכלל ישראל. אז הדין של פרשה, של עגלה ערופה, לא חל על ירושלים. לא היה דבר כזה. מעניין. כי אין שם עריך בירושלים. ואינה נעשית עיר הנידחת. מאותה סיבה. כי גם בעיר הנידחת כתוב עריך. שיש פה למישהו קניין פרטי בארץ. בירושלים לא היה קניין פרטי לאף אחד, כי לא נתחלקה לשבטים. ואינה מטמאה בנגעים. ואין מוציאים בה זיזין וגזוסטראות. היו צריכים לעשות גם היום את זה. בתים חד-קומתיים, או קומה ראשונה, אם היה מוציא מהבית זיזים, בליטות, או גזוסטרה, זה פוגע בעוברי הדרך, הולכי אורח. כי הזיזים והגזוסטראות של מי שגר בקומה ראשונה, במי הם פוגעים? בהולכי הרגל, שנתקלים בגזוסטראות של הקומה הראשונה. לכן לא התירו, איך אומר רש"י? כן, קומה ראשונה. ואין עושים בה אשפתות, מעניין. אשפת זבל של עשבים, כל מיני סיבות, אשפה. בתוך ירושלים אין פחי אשפה. היו צריכים להוציא את הזבל מחוץ לירושלים. בגלל כבודה של ירושלים, לא התירו פחי אשפה או ערימות של אשפה, עוד יותר, בתוך העיר ירושלים. מעניין. אין עושים בה אשפתות. אין עושים בה גינות ופרדסות, חוץ מגינות ורדים, שזה יופי. כבשונות כן, אין עושים בה כבשונות, לאפייה, מחוץ לעיר. העשן, מה קרה עם העשן? כאשר העשן הזה עולה, עשן דבק בבתים, מכערים את יופייה של ירושלים. כי העיר תהיה מכוערת מהעשן של הבתים, מתוצאה מהכבשנים. שמתם לב מה? אם אתה מדליק מדורות בירושלים, באופן קבוע, העשן דבק בבית, בחזית של הבית. ואז כמו הרבה אתה יכול לראות היום בתים ישנים, עשנים מעשן, אם לא סיידו אותם, אם לא צבעו את הבית, בתים מכוערים. היום הורסים הרבה בתים ובונים בתים חדשים, אבל יש הרבה בתים עדיין שמהעשן שדבק בחזיתות של הבתים, יש שם הרבה עשן. בירושלים אין עושים בה גינות או פרדסות, חוץ מגינות ורדים, שזה מייפה אותם. אלה היו גם בימות נביאים הראשונים. ואין מגדלים בה תרנגולים, ואין מלינים בה את המת, ומכאן אין הבית חלוט בה. הגמרא מסבירה את כל התקנות האלה שהיו מיוחדות לעיר ירושלים. והמקור של זה הוא, לא נתחלקה ירושלים לשבטים. בגלל שבית המקדש נמצא בה, היא נחלת כלל ישראל. התרומה הייתה של בנימין. על חלקו של בנימין קם בית המקדש, המשכן. עדיין. אבל בגלל כבודה של ירושלים, שלא נתחלקה לשבטים, כל 10 התקנות האלה שראינו, הפירוט להם בעזרת השם שבוע הבא.